Perek Yud Dalet. ותישא כל העדה ויתנו את קולם, ויבכו העם בלילה ההוא, וילונו על משה ועל אהרון כל בני ישראל, ויאמרו עליהם כל העדה, לו מתנו בארץ מצרים, או במדבר הזה לו מתנו. ולמה אדוני מביא אותנו אל הארץ הזאת לנפול בחרב, נשינו וטפינו יהיו לבז, הלא טוב לנו שוב מצרימה. ויאמרו איש אל אחיו, ניתנה ראש ונשובה מצרימה. ויפול משה ואהרון על פניהם לפני כל קהל עדת בני ישראל. ויהושע בן נון וחלב בן יפונה, מן התרים את הארץ, קרעו בגדיהם. ויאמרו אל כל עדת בני ישראל למור, הארץ אשר עברנו בה לתור אותה, טובה הארץ מאוד מאוד. אם חפץ בנו אדוני, והביא אותנו אל הארץ הזאת, ונתנה לנו ארץ אשר היא זבת חלב ודבש. אך באדוני אל תמרודו, ואתם אל תראו את עם הארץ, כי לחמנו הם, שר צילם מעליהם, ואדוני איתנו אל תראום. ויאמרו כל העדה לרגום אותם באבנים, וכבוד אדוני נראה באוהל מועד אל כל בני ישראל. ויאמר אדוני אל משה, עד אנה ינעצוני העם הזה, ועד אנה לא יאמינו בי, בכל האותות אשר עשיתי בקרבו. אכנו בדבר ואורישנו, ואעשה אותך לגוי גדול ועצום ממנו. ויאמר משה אל אדוני, ושמעו מצרים כהעלית וכוחך את העם הזה מקרבו, ואמרו, אל יושב הארץ הזאת, שמעו כי אתה אדוני בקרב העם הזה, אשר עין בעין נראה אתה אדוני, ועננך עומד עליהם, ובעמוד ענן אתה הולך לפניהם יומם, ובעמוד אש לילה. והמתה את העם הזה כאיש אחד, ואמרו הגויים אשר שמעו את שמעך לאמור, מבלתי יכולת אדוני להביא את העם הזה לארץ אשר נשבע להם וישחתם במדבר. ועתה יגדל נא כוח אדוני כאשר דיברת לאמור. אדוני ארך אפיים ורב חסד, נושא עוון ופשע, ונקה לא ינקה, פוקד עוון אבות על בנים, על שלשים ועל רבעים. סלח נא לעוון העם הזה כגודל חסדך, וכאשר נסעת לעם הזה ממצרים ועד הנה. ויאמר אדוני, סלחתי כדבריך. ואולם חי אני, וימלא כבוד אדוני את כל הארץ, כי כל האנשים הרואים את כבודי ואת אותותי, אשר עשיתי במצרים ובמדבר, וינסו אותי זה 10 פעמים, ולא שמעו בקולי. אם יראו את הארץ אשר נשבעתי לאבותם, וכל מנעצי לא יראוה. ועבדי חלב עקב הייתה רוח אחרת עמו, וימלא אחרי, והביא אותי ולארץ אשר בא שמה, וזרעו יורישנה. והעמלקי והכנעני יושב בעמק, מחר פנו וסעו לכם, המדבר דרך ים סוף. וידבר אדוני אל משה ואל אהרון לאמור, עד מתי לעדה הרעה הזאת, אשר הם מלינים עלי את תלונות בני ישראל, אשר הם מלינים עלי שמעתי. אמור עליהם, חי אני נאום אדוני, אם לא כאשר דיברתם באוזני, כן אעשה לכם. במדבר הזה יפלו פגריכם, וכל פקודיכם, לכל מספרכם, מבין 20 שנה ומעלה, אשר הלינותם עלי. אם אתם תבואו אל הארץ, אשר נשאתי את ידי לשכן אתכם בה, כי אם כלב בן יפונה ויהושע בן נון. ותפכם, אשר אמרתם לבז יהיה, והבאתי אותם וידעו את הארץ אשר מאסתם בה. ופגריכם אתם יפלו במדבר הזה, ובניכם יהיו רועים במדבר 40 שנה, ונעשאו את זנותיכם עד תום פגריכם במדבר.
במספר הימים אשר תרתם את הארץ 40 יום, יום לשנה, יום לשנה, תישאו את עוונותיכם 40 שנה, וידעתם את תנועתי. אני אדוני דיברתי, אם לא זאת אעשה לכל העדה הרעה הזאת, הנועדים עלי במדבר הזה, יתמו ושם ימותו. והאנשים אשר שלח משה לתור את הארץ, וישובו וילינו עליו את כל העדה להוציא דיבה על הארץ. וימותו האנשים מוציאי דיבת הארץ רעה במגפה לפני אדוני. ויהושע בן נון וחלב בן יפונה חיו מן האנשים ההם ההולכים לתור את הארץ. וידבר משה את הדברים האלה אל כל בני ישראל, ויתאבלו העם מאוד, וישכימו בבוקר, ויעלו אל ראש ההר לאמור, הננו ועלינו אל המקום אשר אמר אדוני כי חטאנו. ויאמר משה, למה זה אתם עוברים את פי אדוני והיא לא תצלח? אל תעלו, כי אין אדוני בקרבכם, ולא תנגפו לפני אויביכם. כי העמלקי והכנעני שם לפניכם, ונפלתם בחרב, כי על כן שבתם מאחרי אדוני, ולא יהיה אדוני עמכם. ויעפילו לעלות אל ראש ההר, וארון ברית אדוני ומשה, לא משהו מקרב המחנה. וירד העמלקי והכנעני היושב בהר ההוא, ויקום, ויקטום עד החורמה.